אני חוליה באיזה שרשרת. זה שאני חושבת שהכל סובב סביבי, אני מפספסת את המבט על, את מעוף הציפור. אם הקדוש ברוך הוא רוצה לקחת אותי, אני לא יכולה לעצור את זה, ואם הוא לא רוצה לקחת אותי, אני לא יכולה לייצר את זה. במקום הזה אני מתהלכת בביטחון הזה, שמה שזה לא יהיה, זה לא כזה דרמטי. שלום לבמאית רמה בורשטיין-שי. אהלן. זוכת פרס אופיר, בין הסרטים שלך למלא את החלל, לעבור את הקיר, הסדרה המהממת ריקוד האש. תודה רבה שבאת. אנחנו על האור בקצה, פודקאסט מבית אביחי, שמנסה לדבר על כאב והחלמה במציאות העכשווית שלנו. אני רוני קובן. הטלטלה של 7 באוקטובר ושגרת המלחמה שהגיעה אחריה הציפו אצל כולנו לא מעט התמודדויות, זיכרונות, טריגרים, ואני ככה כל פרק מזמין לפה מישהו או מישהי חכמה, או שמעניין אותי לשמוע בעצם איך המלחמה השפיעה על סט האמונות, על הרגשות, על מי שאת. אז אני רוצה להתחיל ברשותך רגע שבתוך, נגיד, השבועות או החודשים הראשונים שאחרי 7 באוקטובר, עלה פתאום עלתה אסוציאציה של התמודדות אחרת מהעבר האישי שלך. זה כמובן לא היה בעבר, אבל זה כן מהמשפחה של שינויים מאוד דרמטיים. זאת אומרת, אני הרגשתי ב7 באוקטובר שהכל משתנה. את זה אני מכירה, שהכל משתנה. מאיפה למשל? הרבה פעמים, חיים כאלה שהרבה פעמים זה קרה, ואני הרגשתי את זה חזק מאוד בקורונה, הרגשתי את זה גם כשהתאומים נפלו, הרגשתי שמשהו גדול קורה, וגם באופן אישי, עזבתי בית אחרי 24 שנות נישואין, בעודי בת 53, עושה שינוי מאוד מהותי, וגם אם אחרי זה מקימה עוד בית, אני מכירה את הדבר הזה, יש בזה משהו שהוא מפחיד ואקסייטינג גם, כאילו אתה יודע שמשהו הולך לקרות שהוא חידוש, עם כל הכאב שבתוך זה, כי זה כל כך מעובד, הרבה דברים. ובדרמה היא של עזיבת הבית, אני זוכר מרעיונות שקראתי איתך, זה הרגיש כאילו, קודם כל הפתעת את עצמך. כן. זה כמו, אני כאילו רואה את זה כמו, זה תודעות אחרות. זה לא שנניח, כשהייתי נשואה, הייתי באיזו תודעה שאני רוצה לצאת ולא יוצאת. כשהייתי נשואה, זאת הייתה התודעה, אני נשואה, זה מה שזה. וכשזה משהו חודר את זה, זה כאילו כבר, הכל משתנה בתכלית, אז זה לא חוכמה לבוא ולהגיד, זה לא היה טוב, זה לא אמיתי, זה היה טוב בזמן שזה היה טוב, וזה משהו אחר עכשיו, וככה גם הרגשתי שזה קורה עם 7 באוקטובר, זה שינויים שהם לא הייתה להם הכנה מבחינתי. בחברה, סליחה שאני מדבר בסטריאוטיפים, אבל נגיד בחברה החרדית זה משהו לא אופייני, נכון? כל חברה זה לא אופייני לפרק בית, זה קשה. גם אם זה קורה מלא, כל סיפור זה סיפור שמשפיע על הרבה אנשים. זו הייתה פצצה כזו. אבל לא הייתה לך ברירה אלא להטיל אותה? אני באמת, אני אגיד לך בכנות, מה שהרגשתי אני לא רוצה להישמע יותר מדי משונה. זה היה שמימי קצת. נניח, in my right mind, לא הייתי עושה את זה. זה נהיה עוד יותר ועוד יותר מעניין. אז מה זה השמימי, נגיד? זה הכל בראש. בראש? זה הכל בראש. ופתאום אתה מבין משהו. אתה מבין את זה. לפני כן לא הבנת את זה. ופתאום אתה מבין את זה. ואם זה חזק, ואם אתה זאת אומרת, אותו קול שהחזיר אותי בתשובה, זה אותו קול זאת הייתה השאלה הבאה שלי. יפה, זה אותם קולות. אותו קול החזיר אותי בתשובה, זה אותו קול שהביא אותי לחתונה הראשונה, וזה אותו קול שהוציא אותי מהבית, זה אותו קול שהביא אותי לחתונה השנייה. אני נשואה היום לאהבת נעוריי. מה זה אהבת נעוריי? בוא נדבר על זה. כי אני לא אהבת נעוריו. הוא לא זכר בתקיומי, אבל אני ג'ננה, והוא מכלום נהיה אהבת נעוריי. אני למשל בן אדם שהרצון שלו יותר גדול מהפחדים שלו.
לעומת אנשים אחרים שיכולים להיות עם רצונות, אבל פחדים משתקים. אני ראיתי את הבחורצ'יק הזה, הייתי בת 13.5, הוא אח של חברה שלי, ויפה תואר שאין דברים כאלה. מדובר בשנות ה-80, הוא בא עם שרוואל, וכחל בעיניים, וכפייה. באמת, אין לזה מתחמים, אני קטנה בת 13.5, מכפר סבא, זה לא... ואני רואה אותו, ואני יודעת משהו. אני בת 13.5, הוא לא רואה אותי ממטר. יצא ככה שהוא לא גר עם החברה הזאת, הוא גר עם האבא, ומגיע אחת לב, ופעם אחת כשהוא מגיע, ואני מחכה לו תמיד כשהוא מגיע, כי אין דברים כאלה, אנחנו מתנשקים. עכשיו, אנחנו מתנשקים, אז בשבילי זה כמה מוזמנים להזמין לאולם. עבורו זה כלום, זה לא היה לזה שום משמעות. זה הנשיקה הראשונה שלך? ברור, אני 13.5, אני הייתי ממש כפר סבא, שנות ה-80. ובאמת לא היה כלום. אני עשיתי את דרכי, כי אמרתי לך שהרצונות שלי גדולים מהפחדים, אני בת 14, כי נותנת חצי שנה צ'אנס לבחור שלא נמצא, ללא יכולת לדעת עליו דבר, והוא גם גר במקום מאוד מרוחק בגליל, ואני עושה את דרכי לשם בטרמפים. ואני בת 14, בין כפר ג'ת לכפר זה, ואני מגיעה למקום ומגלה שיש לו חברה. וואו. סיפור חיי, כן? אני חוזרת הביתה, ואני אומרת לעצמי, זה לא יעזור, אני אוהבת את האיש הזה. עכשיו, נכון שאת רוצה להיות ספרנית, אבל את תהי אמנית, בגלל שהוא יאהב אמנית יותר. ואני מתחילה, עד אותו רגע לא חושבת מושגים כאלה, אמיתי. אני לא מאמין. תקשיב טוב. ואני הולכת ואני סוחבת אותו איתי עד גיל 20. זה לא שלא היה לי עוד אהבות בדרך, אבל הוא זה מין השרוואל הזה, הכחל הזה, המורם מעם הזה, ואני נבנית מההשראה שלו שהוא לא בנמצא. 35 שנה אחרי כן. הוא היה נשוי 30 שנה, אני הייתי נשוי 24 שנה. הוא חזר בתשובה. אני חזרתי בתשובה, לא ראיתי את זיו פניו. ופתאום אנחנו נשואים, הוא הפרק ב' שלי. עכשיו, מה זה היה שם? מה ידעתי בגיל 13.5? איך נפגשתם הפעם בסיבוב השני? אתה רוצה את כל ה... כן, כן. וואו. בטח. אני שובבה. זה נורא, זה מבייש אותי, אבל אני שובבה. ופתאום התחדש הקשר עם אחותו שחיה 30 שנה באוסטרליה, וביקשתי לראות תמונה, וזה ממש לא היה, ממש לא, ראיתי אמרתי, יש שם איזה נער. היא לחצה עליי ליצור איתו קשר, וכך עשיתי, וכתבתי לו בשנינות רבה, וב-SMS השלישי הוא אמר לי שהוא אוהב אותי. הוא לא זכר אותי. מה כתבת לו? לא יודעת, כאילו נכנסתי לגן שלו, וזה דיבר אליו מה שאמרתי, והוא לא הגיב, ואז אמרתי, תגיד משהו, אמר, אני אוהב אותך. את יודעת, אני חושב על זה שמילה אחת שחוזרת הרבה כשמדברים איתך, זה השתוקקות. תראה, אם שואלים אותי מה הוואן ליינר של ריקוד האש, תשוקה מול סיפוק, מה היית בוחר אם היית צריך לבחור אחד? תשוקה? נכון. אז זה בכלל לא שאלה של מימוש. הרי אם אני אממש את זה, כבר לא תהיה תשוקה. אז לומדים לא לממש, לומדים להשתוקק, לחיות. כי בסוף אתה קולט שאתה משתוקק למשהו, אתה משיג אותו, ומיד אתה משתוקק לדבר הבא, אז מה עשית? הרסת עולמות בדרך, תהיה משתוקק, תלמד להיות משתוקק. וכשאת מסתכלת נגיד על שתי הגיבורות של הסרטים שלך, איפה הקולות האלה פוגשים אותם? מאוד חזק. מחפשת אמת מאוד הגיבורה בלעבור את הקיר, מחפשת אמת מאוד הגיבורה בריקוד האש, אבל נניח מי שמכיר אותי יודע שכל הדמויות זה אני. אני גם וגם וגם. אבל כדי לעשות צעד כזה חזק, זה אי אפשר לעשות אותו ב-right mind. אין היגיון. והפעם הראשונה של כל שמימי כזה, היא באמת כשאת מגלה את אלוהים, כן. אני גיליתי את אלוהים כמו לא יודעת איך להגיד את זה, כאילו לא אי אפשר ללמוד ממני כלום. כמו במה? כמו בהתאהבות? כמו שאני יושבת לא, כמו שאני, מה זה אין אלוהים? יש איזשהו אלוהים, אבל לא מדברת, לא קשורה איתו. כן.
יודעת שיש הכל יש משמעות, לא חיה באיזה לימבו שאין בו כלום, לא בחלל, אבל אין לזה שום קשר איתי, ואני מגלה אותו, אני קוראת משהו, ובבת אחת מבינה שכל הנקודות שמרכיבות את התמונה, לא יודעת איך אם אתה רואה את הנקודות האלה באוויר, שאתה שואל מה זה, אתה רואה את זה? לא. כשאתה עכשיו מסתכל עליי, אני לא מלאה בנקודות, זה לא אוויר מלא במשהו, אתה לא רואה את זה? לא. אמרתי לך שאני משוגעת. אז האוויר הזה מלא, אני רואה אותו, זה נקודות, אני רואה את זה, זה לא תמונה, זה לא תמונה, לקחתי סמים בחיים שלי, וניסיתי להזיז את הנקודות. לא זזו. לקחת סמים כדי לנסות להזיז את הנקודות? לא, בתוך כדי סמים. אני לוקח את הסמים כדי לראות את הנקודות. יפה לך. לא, לצערי, לא לוקח סמים גם, אבל... כן, גם אנחנו כבר סיימנו עם הפרשה, אבל אני הבנתי שזה פשוט שזה נוכחות אלוהים, הבין לבין כל מה שקורה בעולם, אבל זה בהבנה, בבת אחת, ובשבת הזאת שגיליתי את זה, הייתי חילולית לחלוטין, שבת אחרי זה שמרתי, ומאז עברו 30 שנה. וזה היה כמו מכת ברק? כאילו, ככה מתארת את זה. כן, זה היה אחרי שחזרת מגרמניה, וביקשו, ומי שהציע לך ללכת איתה הייתי בגרמניה, כאילו הרגשתי רדופה, בראשונה בחיי, הרגשתי יהודיה, עד אותו רגע אבא שלי ימי, זכרונו לברכה, אנחנו אזרחי העולם, אין בכלל סממן יהודי אצלנו במשפחה, פיתות בפסח. אני נוסעת לגרמניה ושם מקום שלא הייתי בלי אבא שלי, ואני שם מרגישה רדופה, אני מרגישה שהעובדה שאני יהודיה זה בעיה. וזה גם מסלים ברמה השמימית, כשאנחנו יושבים בבר, ומישהו מגיש לי, כאילו באה המלצרית ושמה לי כזה חצי פיים, והיא אומרת לי, זיז גיא, ואני רואה סקינד אמיתי שעושה איתי לחיים, ואני בפרנויה כבר, לפני, אני אומרת, זה לא ייגמר טוב האירוע הזה, ואני חוזרת הביתה, ואני נכנסת לסוג של דיכאון, אני לא מבינה מה זה. חברה שהתחילה איזשהו תהליך כזה קטן בתשובה, אמרה לי, הירקן שלנו, זה שאנחנו קונים צור ירקות, הוא דתי, אני הולכת לאכול אצלו סעודת שבת, בואי. ואני אומרת, יאללה, אני אלך, היא אומרת לי, יש שם מרק עם לוקשן, והוא טעים מאוד, ואני שמה על הג'ינס שלי חצאית, ואני עולה למעלה, ומרק טעים, ואני יורדת למטה, ואני מורידה את החצאית, ולפני שאני הולכת, היא נותנת לי חוברת. אני חוזרת הביתה, מחכים לי אנשים בבית, ואני יושבת עם הסיגריה בבוקר, מקפה שלי ועם הסיגר, ואני קוראת את הדבר הזה, וזה מה שנקרא, as my mother used to say, that's all she wrote. שמה היה בחוברת הזאת? זה טקסט בעצם. אבל מה זה טקסט? זה רבי נחמן. זה אי אפשר להסביר את זה במושגים של טקסט. זה משהו זה כמו משהו שחיכיתי לו, זה נקודה צמאה מאוד, מקבלת מזון, ואין לי מה לעשות עם זה. זה מה זה, הסיפור של רבי נחמן? לא, בכלל לא. זה הייתה מין חוברת שקראו לה בדד, מאוד מאוד הזדהיתי, והיה שם איזה משהו שפשוט הרגיש לי, אני לא יודעת איך להסביר, זה קורא את זה, וזה הנשמה מבינה משהו, זה לא איזה משהו עכשיו שאני יכולה לסכם לך, לכן אמרתי לך, אי אפשר ללמוד ממני. אני יכול לספר סיפור על רבי נחמן ועליי? כן, בטח. זה ממש סוגריים מפתיעים, אבל נלך עליהם. אני שלחו אותי פעם, כשהייתי ממש עיתונאי צעיר, בטלוויזיה, עם קבוצה של נשים, 50 או 60 נשים שנסעו בין קברי צדיקים, להשתתח ולבקש חתן. הייתי הגבר היחיד, אני והנהג אוטובוס. זה היה לא פשוט. ואז הגענו לחלקה של רבי נחמן. וכמה שזה היה נראה לי מקום מאוד מאוד גלותי, בצורה לא נעימה אפילו, אני מודה שככל שהתקרבתי לקבר, היה איזו תחושה מאוד מאוד חזקה. אני לא יודע אם זה בגלל רבי נחמן, או בגלל מה שקרה לנשים האלה, ליראה, להתרגשות, לאקסטזה, ועמדתי בחוץ, ופתאום אני רואה מהצד שתי אחיות באות, אחת נשואה עם 8 ילדים, ואחת אין לה, והיא המבוגרת, וזה הפעם האחרונה, והיא אומרת לה, תראי בת 7, זה יקרה הפעם, זה יקרה, אני מבטיחה לך, יהיה לך, אנחנו נלך ונתחנן, זה יקרה, וזו שיחה חזקה. פתאום בא אליה מאיזה מקום בחור, ואומר, שלום, נעים מאוד. בת 7 אומרת לו, נעים מאוד, הוא אומר,
תגידי, אני נורא אשמח לדבר איתך, והם הולכים ומדברים, ואחרי כמה דקות הם חוזרים, והיא כולה אור, והיא אומרת, מצאתי, כאילו בתוך חצי שעה האישה הזאת באה הכי נואשת בעולם, ומצאה את האהבה שלה. אוקיי, ואני יצאתי באורות, קודם כל היה לי כתבה, כאילו זה היה מדהים, זה היה וואן שוטים מטורפים, ואיזה דמויות, וגם אני הייתי בודד מאוד, אמרתי אני אבקש מרבי נחמן בעצמי, זה כנראה עובד. אבל למחרת הבחור הזה נעלם, והיא חזרה לבד עם אחותה הביתה. מה אני יכול ללמוד מזה? אני אגיד לך מה רבי נחמן... ואני לא אשכח את זה כל החיים, כל חיי אני לא אשכח את זה, זה ודאי. אני אגיד לך מה הדבר שהכי למדתי מרבי נחמן, שזה כאילו כלי, אין דברים כאלה. שאצל השם הכל אפשרי. הדבר הזה, התחושה הזאת היא משנה חיים. בן אדם שמסוגל להלך בעולם בהבנה עמוקה, באמונה, בתחושה לבבית, שהדברים יכולים, שזה דינמי מאוד באמת. ומה שאין לי יכול להיות לי, וגם מה שיש לי יכול ללכת. והתנועה הזאת, היא רבי נחמן אלוף בללמד אותה ולהעניק, ובאומנות הלחימה זה נראית לי היום הכלי, זה כאילו הכלי הכי חזק. תסביר לי. אני חושבת שהמצב יכול להיות מאוד מייאש, בכל המובנים, ואם אתה בתחושה שאתה לא רואה את הפתח, ולהאמין שיש פתח זה כשאתה לא רואה את הפתח, כי אם אתה רואה את הפתח אתה לא צריך להאמין בו, אוקיי? הדבר הזה שאתה יכול להסתכל על משהו ולהגיד, זה לא סגור, זה לא סגור, יש שם פתח, גם אם אני לא רואה אותו, ולחיות את התחושה הזאת, זה משנה חיים, כי זה סוג של חירות, זה סוג של freedom. את יכולה לתת דוגמה מהחיים שלך, שמשהו היה כל כך סגור ובכל זאת האמנת? זה קל לראות את זה, נניח בעניינים כלכליים, שכשנסתם קורה משהו, זה לא מייצר וזה צובר. אוקיי? אתה לא מייצר את מה שאתה צריך לייצר, ועובר חודש וזה מתחיל לצבור משהו שכבר זה, כולם מתקשרים אליך ויש לכולם מה להגיד, וזה הכל, ואין לזה פתח. עכשיו אתה עומד מול זה, ואתה צריך להחליט במה אתה מאמין, יש פתח או אין פתח. היכולת למצוא את הפתח משנה את התמונה. רבי נחמן מבטיח את זה, וזה באמת עובד. זה פשוט מאוד קשה, כי אתה צריך כאילו לגייס את זה מאיזה מקום לא הגיוני. ואני מחבר את זה ל7 באוקטובר, ובאמת היו לנו עד היום 9 מרואיינים ומרואיינות, הדבר שהכי בלט לי אצלך, זה שכשמדברים איתך על 7 באוקטובר, ועל 1.5 שנה שעברו מאז, ועל הקשיים, הרבה פעמים את לוקחת את זה דווקא להתמודדויות אישיות שהיו לך. בעלך שלא עלינו היה לו משהו בלב, קשיים כלכליים. זאת אומרת, בניגוד אליי שהייתי מרוכז בזה שפחדתי שהחיזבאללה ישמיד את הבניין שלי, את היית עסוקה בצרות של החיים יותר. ככה נדמה לי. ואני שואל את עצמי, האם זה בגלל שיש לך אלוהים, ואת יודעת שהוא תמיד ישמור עלייך? הלוואי שהייתי יודעת שהוא תמיד ישמור עליי. אתה נכנס אלינו הביתה, אז זה קצת להיכנס למבצר. זה מתחיל מהקונצרטינות, שיש עליהם כבר צמחייה, כך שאתה לא רואה את זה, שאם מישהו רוצה לטפס לא כדאי לו, כי זה מלא סכינים. זה עשיתם בעקבות 7 באוקטובר? בעלי הוא מאוד, יעקב אמיר הוא מאוד פחד, מאוד מאוד פחד. אבל אצלי הראש שלי עובד כאילו קצת אחרת. לי ברור שירד פחד לעולם. זה לא משנה, הוא יתפוס אותך פה, הוא יתפוס אותך, זה אותו דבר, הפחד שיבואו ויקחו לי, החיזבאללה, זה אותו פחד שגם אומר, לא יהיה לי מה לאכול כי אין לי כסף, זה אותו פחד, זה פחד. אז אני כאילו בכלל עסוקה... איך זה אותו פחד? אני עם הפחד הכלכלי או לא יודע, רוב הדברים אני יכול להתמודד, אבל עם הפחד שינחתו 200 טילים והם ירסקו את תל אביב. אז אני אגיד לך איך אני פתרתי לי את זה. תסבירי לי. אסביר לך, כי זה באמת שאלה של אמונה. אני אגיד לך איך זה עובד אצלי. כן. אני מאמינה שהשם יתברך הוא טוב, אלוהים, זה לא אנרגיה שאפשר עכשיו לשפוט אותה טוב או רע, הוא פשוט טוב. והחיים שלי הם חוליה בשרשרת, סטו,
אוקיי? לא התחילו כשאני באתי, הם לא מסתיימים כשאני אלך, בעזרת השם 120, אני חוליה באיזשהו שרשרת, זה שאני חושבת שהכל סובב סביבי, אני מפספסת את המבט על, את מעוף הציפור, אוקיי? אם הקדוש ברוך הוא רוצה לקחת אותי, אני לא יכולה לעצור את זה, ואם הוא לא רוצה לקחת אותי, אני לא יכולה לייצר את זה. במקום הזה אני מתהלכת בביטחון הזה, שמה שזה לא יהיה, זה לא כזה דרמטי. זה לא כזה דרמטי. זה הפוך מכל ההתנהלות שלי ב7 באוקטובר. אני רק חיפשתי לאן לברוח, וברחתי ממקום למקום. את אומרת, רוני, לא משנה לאן היית בורח. אם אלוהים היה רוצה, הוא היה לוקח אותך בבום. ממש. יותר כיף להיות את. ממש, הכי כיף להיות אני. תלוי באיזה יום. אבל אז אני כאילו גם אומרת עוד משהו, יש משהו עוד שמצטרף, שזה זר לא יבין, זה רק אדם מאמין שבאמת באמת מאמין בעניינים, שבאמת המעבר שלנו מהחיים למוות, זה באמת פתיחת דלת, זה לעבור מפרוזדרול לטרקלין, זה לא יותר מזה. שמי שהוא הולך בגלל שהוא יהודי, אז בנצח נצחים שלו, הוא במקום מדהים. עכשיו, להזכיר לך, אתה פה חתיכה קטנה, יש נצח נצחים שזה לא ההתלבשות הזאת, זה באמונה של כך. אז אם זה גם סולל לי איזה דרך, לאיזה נצח, קלאס בנצח נצחים. בדיוק, אז אני אומרת, איזה מתנה זה נותן, איזה צ'ופר זה נותן, זה שאת מתה בגלל שאת יהודייה, זה נותן יותר זמן בנצח? לא, זה פשוט... תנאים יותר טובים? כן. זה מה שנקרא למות על קידוש השם. זה קפיצה, זה קפיצה, זה לא עשיתי, פעלתי ולכן הגעתי, זה הופ. הפטליזם הזה היה שם גם ביום של 7 באוקטובר? כן. אבל אצל בעלך הוא לא היה, נגיד. אצל בעלי גם היה, אצלו זה היה מאבק, כי הוא אדם מאמין מאוד, זה היה התיקון שלו, אני יכולה להיכנס לאותן תחושות מכסף, מפחד כלכלי, זה לא משנה, זה אותו פחד, בסוף אני צריכה להסדיר את זה עם סט הערכים שלי וסט האמונות שלי, וכשזה מאוד דרמטי, זה כמו מעבדה מאוד חזקה להכיר עוד חורים שחורים בתוכך, שאתה מבין שהם לא מלאים בטוב, ולמצוא את הטוב גם שם. תתארי לנו קצת את 7-8 באוקטובר אצלך, זה פרדס חנה, נכון? פרדס חנה זה היה מקום לא כל כך סוער במובן של הזקות, זה לא היה כזה, וגם זה היה שמחת תורה, אנחנו לא כל כך היינו מעורים במה קורה עד סוף אני באמת, אני לא יודעת אפילו אם זה לזכותי, אני חושבת, זה לא יודעת אם זה שבחי, זה מין סוג של התמודדות, יש כאלה שלוקחים drugs, אז אני מחפש את הטוב, אני מחפש את התקווה, אני מחפש את הנקודה. אבל איזה טוב ותקווה היה ב8 או ב9 באוקטובר? אני אגיד לך, זה יישמע ממש מג'נוני, אבל בעולם שלי אנחנו הולכים אל גאולה, והגאולה הזאת היא לא יכולה לקרות באיזה מה שנקרא שחר ביום בהיר ללא הכנות, אפילו תודעתיות. בסופו של דבר קמה מדינת ישראל על חורבות השואה, זאת אומרת ללא שואה לא בטוח שזה היה מתרומם האירוע הזה שנקרא מדינת ישראל. גוג ומגוג כזה יביא אותנו לגאולה? לא, זה לא בהכרח, אני לא אלוהים, אינני יודעת, אני רק יודעת שמשהו צריך להשתנות, והוא לא משתנה על מי מלוכות, אף פעם, שום דבר לא משתנה על מי מלוכות, זה חייב להיות סוער ובוער ובועט, ולהציב אותך מול משהו. אני למשל הרגשתי סביב חבריי, כולל ההתמודדות שלי עם חבריי בחול, שאינם יהודים, שיש פה איזו התבררות מטורפת על יהדות, שלא הייתה, אנחנו כולנו אמרנו, הדבר הזה של 1939 עד 45 זה it's gone, וזה לא, יש משהו חזק, אני עמדתי מול אנשים שממש לא רצו להיות איתי בקשר כששום דבר לא השתנה, אני אגיד לך את זה ככה, זה חזק נורא, אני יכולה להגיד נניח על עזה, שהם לא כולם חמאס, אבל איכשהו על ישראל, כולם ישראל, כולם מפציצים, כולם עושים, אין בכלל מרחק, מה שאין כן נניח לגבי עזה, אנחנו נדיין על הדבר הזה, ואני הרגשתי את זה מאוד חזק, שיש איזה משהו, הדבר הזה, שמדברים עליו,
את האנטישמיות הזו, היא פשוט נוכחת, ואנחנו שפכנו אותה. כלומר, רצית להגיד לאנשים שהייתי איתם בקשר מחול, חבר'ה, אני לא זאת לא, אפילו לא זה. מפציצה, אני לא הורגת ילדים. בואו תהיו איתי בכאב שלי, עזוב אותי עכשיו מפציצה. יש פה כאב. יש פה אנשים שנלקחו, אני לא רוצה אפילו להתחיל למנות. בואו תהיו איתי רגע בכאב, עזבו עכשיו את האשמים. רגע, בואו נהיה, אתם איתי, אתם חברים שלי. אתם לא חברים שלי כי... חברים, זה לב אל לב, ככה אני בונה חברות. זה לא היה אצל הרבה מהם. וזה ממש הפתיע אותי. זה תפס אותי, לא, מה שנקרא, נרדמתי בשמירה, אני הייתי בטוחה שאנחנו כבר לא שם. ואנחנו שם. ומבחינתי זה התבררות חזקה. פתאום היית יהודייה. פתאום היית יהודי. היהודי. זה חזק. כי שום דבר לא גורם לך להיות יהודי, אנחנו אזרחי העולם, אנחנו מסתובבים, ואנחנו חיים את החיים כאילו, אנחנו קהילה שלמה בברלין, וזה הכל סבבה. היה משהו בדבר הזה שהוא טלטל, אז אם אתה שואל אותי, זה לא פשוט, זה לצערי, אנחנו לא מתעוררים על כוס קפה, פשוט לא. אחד החגיגות בלשוחח איתך זה שאת הכל חוץ מהסטריאוטיפ של הבגדים והשביס של עצמך. אבל בואי נגיד שמישהו מזפזפ עכשיו באינטרנט, ופתאום רואה שאני מראיין אישה כזאת, הוא לא יודע עלייך כלום. ואז הוא אומר, זה וה7 באוקטובר, למה שאני אקשיב לה? הרי החבר'ה שלה לא הולכים לצבא, ולוקחים את כל הכסף של המדינה הזאת, בזמן שכל המפונים וכולם צריכים. למה שאני אקשיב לה? קודם כל שאלה מצוינת. יש לי 4 ילדים, יש לי בן אחד, שעשה צבא, וזכה לגזור חוגר, יש לי בן אחד שהוא חרדי, שהוא עכשיו בצבא, יש לי בן אחד שלא ילך לצבא, ויש לי ילדה שעשתה שירות לאומי, אוקיי? יש לי את כל העניינים. זה שלא ילך לצבא, לא מתאים לו הצבא, זה שהוא צריך מבחינתי לקחת את ספר הגמרא שלו, וללכת לחזית, ולשבת עם כל החיילים, ולא לחזור הביתה, זה גם אני חושבת שצריך לקרות. אבל אני גם לא חושבת שזה שהם חייבים, כולם עכשיו להיות, זה גם לא. אני צריכה קול אחר. אני חושבת שהוא צריך להקשיב לי, בגלל שאני בעצם אומרת, שאין פה פתרון, והפתרון לא יבוא מהשיח הרגיל. אני חושבת שהבעיה, זה בניגון. אנחנו לא מנגנים את המנגינה הנכונה. בצורה מסוימת, אלה המתנגדים לביבי נתניהו, מנגנים את אותו ניגון של ביבי נתניהו. זה אותו ניגון, זה ניגון של מלחמה, זה ניגון של השתלטות. הניגון האחר, וצריך למצוא אותו, זה מה שנקרא שיר חדש על ציון יאיר. זה משהו אחר, שאם אתה שואל אותי, אני לא שומעת אותו. אין אף אחד שמייצר את הניגון הזה. יש מישהו אחד שמייצר. לא. לא אצל הרבנים אני לא שומעת את זה, לא אצל הפוליטיקאים, וגם לא אצל העם. אני רוצה ניגון של שלום, ואת זה אני לא מוצאת. אף אחד לא מנגן את הניגון הזה. שלום קורה בין שני הפכים. שלום לא קורה כשאני אוהב מישהו. שלום קורה כשאני לא אוהב מישהו, ואני עושה איזושהי תנועה, ואנחנו מייצרים קשר ומייצרים בסיס. את יכולה לתת לי דוגמה מההיסטוריה של מישהו שפתאום בא ברור. ונתן שלמה המלך בתקופתו 40 שנות שלום היו בעולם. הוא הצליח לייצר שלום. איזה קול אחר הוא הביא שלמה המלך? קשה לי קצת להגיד לך את זה, כי הוא הביא כל שהוא מלא תשוקה, הוא נשא 1,000 נשים, הוא עושה את השלום דרך מיטתו, דרך חדר המיטות שלו, הוא עשה משהו טרילי, בילי, ווילי, אבל הוא צלח משהו, אני לא אומרת, זה צריך להיות מאוד יצירתיים בקולות של שלום. רבי נחמן הביא קול אחר? כן, אני ממש כותבת על זה, התחלתי לפתח סדרה כזו בארצות הברית, שיש לרבי נחמן יש תורה מרכזית, שנקראת הזמרה, והנוסחה שהוא מביא, נוסחה גאונית, שמי שמתעסק איתה, אני 30 שנה לומדת אותה, ואני אומרת לך שהיא עובדת, אומרת ככה, גם אם הוא רשע גמור, צריך לחפש ולמצוא בו איזה מעט טוב, שעל ידי אותו הטוב הוא לא רשע. זאת אומרת, מה שהוא עשה מרושע, אי אפשר למצוא על זה נקודה טובה. זה 100% רשע. אבל אם אני עכשיו עושה פעולה, בתור בן אדם, מסתכלת בן אדם שהוא רשע גמור, רשע גמור, פלונית נאנסה על ידי מישהו. הוא רשע גמור, אין לזה פתח, זה 100% נעול. אם היא תעשה פעולה משוגעת, של למצוא באדם, לא במעשה, למצוא באדם נקודה,
שבה הוא לא רשע, היא משנה את חייו ואת חייה. השאלה באמת עכשיו, כמה אתה פתוח לדבר איתי בצורה קצת אחרת? אני פתוח לגמרי, אני מקווה שיכול להיות שחלק מהאנשים יראו את זה ויחסו, אבל בסדר. בעיקר שאנחנו יכולים לשוחח, אם לא יכולים לשוחח על זה לא. יכולים, תמיד יכולים. איתך אני אשוחח על כל דבר, בכיף. אני מכירה מישהי שנאנסה אונס קשה מאוד, והחליטה שהיא צריכה, שהאיש הזה שצריך להיכנס לכלא בוודאות, היא זאת שתעשה את התנועה המשמעותית, והיא למדה גם עריכת דין, והכניסה את האיש הזה להרבה שנים לכלא, ובנתה חיים שלמים סביב הכאב הזה, ונבנתה. עכשיו, זה קשה להגיד את זה, זה נורא, אבל זה ככה. הכאב הזה הוא לא רק הרס, הוא משהו עוד. אתה יכול למצוא, זה פסיכי להגיד את זה, אדם יכול למצוא את התכלית שלו מתוך הכאב הזה, מה שעד כה הוא בכלל לא יתעסק איתו. פתאום הוא יכול למצוא את כל השליחות שלו בעולם. אז זה לא, אנחנו לא מבקשים את זה, אנחנו לא רוצים את זה by far, אבל אם זה קורה לנו, יש לנו כמה אפשרויות להסתכל על זה. לא רק אחת. הכאב הוא בלתי נסבל, הכאב הזה יכול להוליד תולדות, או הכאב הזה יכול לשתק ולגמור ולחסל. זה up to you. אבל אם אתה מוכן לראות שזה גם יכול לבנות, אז אתה מתחיל לחפש ניגון חדש. זה עובד גם על הנוחבות? מה זה על הנוחבות? אני לא יכולה להסתכל על הנוחבה ולחשוב שמה שהוא עשה, יש בו משהו טוב. אני יכולה, אם אני לא עושה את זה וזה לא מעניין אותי, אני עסוקה קודם כל לראות את זה באחים שלי, שאני רצה על הנוחבות. אני צריכה לשבת איתו, להכיר אותו, להתאמץ ולמצוא בו איזושהי נקודה. יש איזה משהו, תראה את זה במשהו מעניין. רחל משדרות. היה שם משהו מאוד מעניין ברקע. היה משהו מאוד מעניין במפגש שלה. למה? היה משהו בתודעה שלה, בתדר שלה, היה שם פחד, היה שם רובים, היה את כל התפורה. בית ליד זה יכול היה להיראות אחרת לגמרי. היה משהו בתדר שלה, שהיא ראתה אותם קצת עייפים ורעבים. המקום הזה, הוא עושה תנועה בתוך המציאות. עכשיו זה כאילו, אתה אומר, אתה צריך להיות מאוד תמים כדי ללכת עם התורה הזאת, ורבי נחמן מאוד מעודד את התמימות. והתמימות היא לא להיות טמבל, התמימות היא הכל אפשרי, זה התמימות. אצל השם הכל אפשרי, הכל יכול להשתנות כל הזמן, ולהיות רך בדבר הזה. אבל כן, זה יכול לשנות את כל התנועה של הכל. המהפכה לא תבוא בזה שאני אלחם באותו צליל שהשני נלחם, זה לא יקרה, רק ההוא ואחרי זה ההוא, וההוא יקום. בואי נשים את זה על רחל משדרות, מה קרה שם בעצם? נכנסו מחבלים עם רובים, מסביבה יריות, קטסטרופה. פחד מוות. אבל היא, כשהם נכנסים, רואה שהם גם עייפים משהו שם, תוך כדי הפחד הנוראי. היא הכינה להם פציצות, נכון? היה משהו שהיא ראתה, זה כבר לא במעשה, זה בראייה שלה, ביכולת שלה, ברגע הזה. אבל זה לא היה מניפולציה. לא, זה משהו עמוק, אי אפשר לעשות את זה במניפולציה. איך היא לא ראתה את הרובה, היא לא, היא ראתה, זה לא שהיא לא ראתה את הרובה. אז איך היא ראתה יותר מהרובה את זה שהם רעבים? היה שם משהו, הקדוש ברוך הוא שם בדעתה, משהו חזק. שאני ואתה צריכים ללמוד ממנו, כי הוא שינה את המציאות, הוא שינה את התדר, הוא שינה את מה שקרה, בתכלס, היא לא נרצחה, לא היא ולא בעלה, עם הרובים, שמעת על עוד מקרה שהם היו ולא נרצחו? לא, שככה הם מכוונים ולא יורים? לא. אני יודעת שזה עובד, כי אני מכירה את רבי נחמן ואת התורה הזאת 30 שנה, אני יודעת שזה עובד בדברים שהם לא כאלה דרמטיים, שזה עובד, שהתנועה היא אחרת. איך הדיאלוג שלך עם אלוהים השתנה, או שאולי לא, אחרי 7 באוקטובר? זה היה מאוד מעניין, כי אתה יודע, זה כמו, אתה מבשיל, זה תהליך של התבגרות, בהתחלה זה כמו כעס, כאילו, נראה לך באיזה עולם עכשיו אתה עושה לנו את הדבר הזה, וממשיך אותו, ומשאיר את כולנו במתח כבר 1.5 שנה, ויש אנשים, זה כל הדבר הזה הוא פסיכי, אבל זה לאט לאט, אתה יודע, העיקר לדבר, אני אומרת, אתה לוקח את הקדוש ברוך הוא איתך לכל מקום, גם בן אדם צריך לקחת, אם הוא רוצה ללכת לבית זונות, שיקח את הקדוש ברוך הוא איתו, שלא ישכח את הקדוש ברוך הוא בשום עניין. וואו. וזה משהו שצריך לעבוד איתו. זה מזכיר לי, אני חושב, הטריטוריה היחידה
השנויה במחלוקת שלך הייתה, כשהיה דיבור שריקוד האש זה בעצם איזשהו ייצוג של הרב ברלנד. לא מבינה איך הם הגיעו לזה. אוקיי, אבל מה לך ולרב ברלנד? בן שלי נשוי לנכדה שלו. אבל זה הקשר שיש לי. אני לא מכירה את האיש שלא פגשתי אותו ולא... אבל הבן שלי נשוי לנכדה שלו, ואת הנכדה שלו אני מאוד מאוד אוהבת. אישה מיוחדת במינה. זה פחות או יותר... אבל זה לא שבאיזשהו שלב ניסית לעשות את הדבר הזה של למצוא את הטוב גם בתוך קודם כל, החצר של ברלנד. קודם כל, כן. אני לא, זה לא עכשיו, הרשע גמור הזה, זה לא משהו שאני עושה עליו סלקציה. אם זה העניין, אז זה תדר, אוקיי? אני יכולה להגיד לך, ואנחנו לא ניכנס רק בגלל הנפיצות של זה, ורק בגלל שאני באמת לא מספיק יודעת על זה. אוקיי. כי אני לקחתי את זה בצורה אחרת, קצת בגלל שהבן שלי מעורבב שם. אני יכולה להגיד לך, שזה סרט דוקומנטרי, יוצא מן הכלל, וגולת הכותרת שלו זה הספק. זה לא פשוט כל כך מה שהיה שם. אנחנו מקבלים רק דברים מאוד מסוימים, ויש דברים שאני יודעת אותם שאחרים לא, וכל הדבר הזה עדיין זה לא שמעתי, קראו שם דברים איומים ונוראים, ביחד עם זאת, זה לא פשוט. זה משהו שאני הייתי נכנסת אליו אם לא הייתי מעורבבת איתו, הייתי נכנסת לזה, אבל בלחפש אמת, לא בלהצדיק אף צד. ויש מקומות שלא היית נכנסת אליהם, כי הם מפחידים אותך? כי הם אפלים מדי? אז הנה, אני אגיד לך את זה. נניח הסדרה הזאת של הלנדקארט, שאמרתי לך שהתחלתי לעבוד על זה, שאני כתבתי כבר פרק, מתחילה בזה שגיבורה שלי, איה, נכנסת, באה, דופקת בדלת, לא רוצים לפתוח לה, היא משלשלת מעטפה מלאה בכסף, היא אומרת, יהיה עוד אחד אם תפתח, פותח, יושב בן אדם נכה, זה אבא שלה, הוא לא רוצה, הוא שונא אותה. תוך כדי שיח, אנחנו מגלים שהיא עשתה אותו נכה, אחרי שהוא פגע בה מינית מגיל מאוד קטן, עד גיל 15. ותוך כדי השיחה הזאת, שהיא מתפרסת על כל העונה, כל פרק מתחיל עם המשך השיחה הזאת, כי זה לא פשוט לתת את זה, זה פרק שלם לתת את השיחה הזאת, שהיא באה ואומרת לו, אתה לקחת את כל מה שהיה לי, ואני לא זזה מפה עד שאני מוצאת בך משהו טוב. וכל השיחה זה איך למצוא את המשהו טוב הזה. במי שגמר על חייה, אני מאמינה בזה. זה לא שאני מוצאת טוב במה שהוא עשה, זה לעולם לא. אבל איזה שחרור, כשהוא שואל אותה, למה את צריכה את זה? היא אומרת, אני צריכה לצאת לחופשי, אתה מחזיק אותי עם הרוע הזה, אני חייבת לשחרר את זה. האפשרות היחידה שלי לשחרר את זה, זה אם אתה מפסיק להיות הדבר הנוראי הזה, שצץ לי בכל תחומי החיים כל הזמן, נון סטופ. אני צריכה לשחרר אותך, איך אני אשחרר אותך? זאת הדרך לשחרר אותך. לצאת ממך לחופשי. דיאלוג מטורלל. את עשית את זה עם מישהו שעשה לך דברים איומים ונוראים? בראש שלי עשיתי את זה. לא ישבתי מולו, אבל עשיתי את זה בתוך הראש שלי. ואחרי שעשיתי את זה בראש שלי, זה כבר היה נראה לי אפילו לא מעניין לשבת בתכלס לעשות את זה. כמה שנים סחבת, כמה שנים זה היה כאלה? כל הנעורים שלי והילדות, כאילו כל הנעורים, לא הילדות, נעורים, התבגרות, נניח עד חזרה בתשובה, כולל זה דברים, השפעה שהיא משוגעת. אבל אחרי זה, זה עוד פעם, זה החלטה עמוקה בנפש של הבן אדם. אני לא רוצה להיות קשורה איתו. טוב, אני לא ארוץ פה על כל מיני אזכורים מההיסטוריה. אני לא אעשה את זה. אבל אתה יודע, קראתי את הספר הבחירה של אדית אגר. זה ניצולת שואה מאושוויץ, היא פסיכולוגית קלינית. הספר שנקרא הבחירה, אופרה ווינפרי אומרת שזה ספר ששינה את חייה. זאת אישה... את אוהבת את אופרה ווינפרי? כן. גם אני מאוד. ברור. והיא מאוד רוח, היא מאוד, כן. אז היא כותבת של ספר... שמנמנה גם. שמנמנה ויו-יו. והיא כותבת שם בספר, ספר חזק מאוד, ממליצה מאוד לקרוא אותו. הבחירה. והיא יצאה מאושוויץ, והיא הייתה עם מנגלה, ומנגלה אמר לאמא שלה ללכת ימינה ולה שמאלה או הפוך, ואמא שלה אכל את הגזים, והיא הלכה למקום אחר, והיא מגיעה למצב באושוויץ, היא מגיעה אחרי שנים רבות, היא שם מבוגרת מאוד, מגיעה לשם והיא אומרת, אני צריכה להודות למנגלה, שהוא לא שלח אותי גם שמאלה,
תחשוב על זה. זה טירוף. והספר הזה עושה הרבה תנועה בגלל זה. היא באה לא ממקום של דת. היא מבקשת לבחור, היא לא מוכנה להיות עבד של מנגלה, שזה פחות או יותר מה שקורה, אם אתה לא מוצא את הנקודה. אם הייתי שואל אותך על התנועה האומנותית של מה שמסקרן ואיזה סיפור מעניין אותך לספר, זה התנועה הזאת. נניח עכשיו אני כותבת סדרה, וגם פיצ'ר מחוברים, שזה על ריטריט הרזיה של חודש. וואו, להקיא אותי רמה. לא רק שאני מלהקת, אני גם בעצמי אומרת, חלס, אני לא מוצא את הפתרון, אני אמצא את זה ואתחיל לכתוב על זה. אוקיי. ושם כאילו זה... הבנת רמז אבל. ברור. אוקיי. ששם באמת זה מין מצב כזה של מישהי מאוד מאוד שמנה, 170 קילו, פוגשת מישהו מאוד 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 יפה, היא שמנה, היא מקהילת העבריים בדימונה, היא לא יהודייה, הוא חתיך יהודי ודתי, אוקיי? והוא אוהב אותה, הוא אוהב אותה על 170 הקילו שלה, במקום הכי עמוק של זה. זה גם כן, אתה היום חי בעולם, איך אפשר לאהוב אותנו, שאנחנו כאלה שמנים, זה קשה. האמונה הזאת היא גם, לחורר את זה, זה גם, זה חיוני, אני לא יכולה לרזות עד שאני לא אאמין שמישהו יכול לאהוב אותי. משהו שם לא משחרר. אבל יש לך מישהו שאוהב אותך עכשיו. ואתה יודע מה, זה בעיה של אמון קשה. הוא אומר לי, אני יודעת, ואני לא מאמינה שאפשר לאהוב אותך ככה. לא. לא באמת. מאבק. וואו. אבל אני הולכת לפתור את זה בסדרה. בעצם אחותי התאומה. וואו, רגע, איבדתי כיוון בשיחה לחלוטין עכשיו. תגידי, מה הכי מפריע לך, מה הכי מדאיג אותך, מה שקורה היום במדינה? מה שמדאיג אותי זה המלחמה בינינו, החוסר יכולת שלנו להכיל את השני. תדע לך שזה הדבר היחידי שמדאיג. הכל יכול להשתנות אם זה ישתנה. תראה איך זה קרה, עוד לפני 7 באוקטובר זה קפלן רפורמה. ושנאה, ואני מרגישה שאולי, אולי קראו לי קונספירטיבית, אולי. אני מרגישה שמישהו פה כל הזמן מנסה להשאיר אותנו על תדר קשה, כדי שלא לחשוב על פתרונות. זה הכי קשה, זה הכי קשה, אין שום דבר קשה שקורה חוץ מזה. אני אומרת לך שבפלא גדול, תשמע מה שאני אומרת לך, החטופים יכולים להשתחרר בשנייה, הם יכולים להשתחרר בשנייה, יכול לקרות משהו משונה, וזה יכול לקרות. אני רואה את זה. אבל כל זמן שאנחנו עסוקים בלגמור אחד על השני, ההוא שלא רוצה לשמוע אותי כי אני דוסית, וההוא שלא רוצה לשמוע את ההוא כי הוא שמאלני, זה לא די. זה חייב להיפטר. אבל אפרופו העניין הזה של החטופים, ישב פה ג'קי לוי, את יודעת, ודיבר בכאב על זה שהוא היה בשוק המום מהעמדה של הציונות הדתית, של רבים שמקיפים אותו נגד שחרור החטופים. זה לא נגד שחרור החטופים, זה המחיר ששחרור החטופים יביא איתו, שאתה שואל את עצמך, מה עושים עם זה? להזכירך, אנחנו במקום הקשה הזה, מאיזשהו שחרור שהיה, אנשים שניהלו את הדבר הזה, השתחררו בעסקה אחרת, זה לא פשוט, שום דבר לא פשוט יותר. חלס, אי אפשר להגיד אלה טובים, אלה לא טובים, אלה צודקים, אלה טועים, כולם מחזיקים חתיכה, ואף אחד לא בא ולוקח את כל החתיכות ועושה מזה אמת לאמיתה. זה פסה, השנאה הזאת, זה פסה. די, תמיד תהיה סיבה לשנוא. תמיד. מתי מישהו יבוא ויגיד, לא קונים את זה יותר. מדהים. רמה בורשטיין-שי היה באמת פיצוץ. מזכיר לך, אם את מחפשת איזה שמנמן גבוה, אפילו תפקיד קטן. את יודעת ששיחקתי בסרט, כן. והייתי מועמד לאוסקר הישראלי, ונועה קולר הייתה אשתי שם. נכון, נכון. אני שמח שאת יודעת. אז אנחנו סיימנו, תודה לרמה בורשטיין-שי, תודה רבה. תודה לך, ממש נפלא, תודה. תודה. פרקים נוספים של האור בקצה מחכים לכם באתר בית אביחי, בכל יישומוני העסקתים וגם ביוטיוב בגרסה המצולמת. תודה לאבישי חורי עורך העסקת, לשיר שרוני המפיקה, ושירה מאירי עורכת המשנה. תודה לניר לייסט
על עיצוב הפסקול והעריכה הטכנית, למאיה פוגל על התחקיר, מאיה מעולה, ולסניר קציר על צילום הוידאו, תודה גם לאייל לויט ודוקטור דיוויד רוזנסון מבית אביחי, ותודה לכם.